אתה יודע, קורה לך שאתה מרגיש איזשהו תסכול, משהו חסר, איזושהי ריקנות, משהו שעל פניו הכל נורא מוצלח והולך ומתקתק, אבל משהו או חסר או מעיק. זה משהו שאפשר למשל לפתור בקבוצת פסיכודרמה. מישהי מרגישה שהיא תקועה, שהיא לא מוצאת את הזוגיות שהיא מחפשת, או שהיא כבר מצאה אבל הוא לא רואה אותה, או לא מספק לה את מה שהיא באמת צריכה מבחינת רצונות ומשאלות. אז זה גם משהו שאפשר לעבוד עליו, פשוט להתבונן על דפוסי התנהגות שלנו, ולראות איפה אנחנו תקועים, איזה התנהלות משרתת אותנו ואיזה כבר לא, וצריך פשוט לשחרר. אז בעצם מה שאני מזמינה לעשות בפסיכודרמה זה פשוט להסתכל לפחד או לכאב בעיניים, לראות אותו ולא לתת לו לנהל אותך, אלא פשוט אתה תנהל אותו. אתה יכול להתיידד איתו, אתה יכול להקטין אותו, אתה יכול אולי עם הזמן גם לשחרר אותו, להבין שהוא כבר לא משרת. אז כל מה שצריך לעשות זה בעצם ליצור איתי קשר או טלפוני או במייל, ואני אשמח לענות על כל שאלה, ופשוט לעשות את הצעד.